שלום רב, אני שמחה מאוד לקבל את פניכם היום ולראות שכל כך רבים מכם הצטרפו אלינו לפורום יפן הראשון לשנת 2021. אני פרופסור מיקי דליות בול, מהחוג ללימודי אסיה באוניברסיטת חיפה. במיוחד בחרנו הרצאה שכזו שעוסקת בתרגום של שירת הייקו לעברית כדי לפתוח את השנה וכדי להזכיר לנו שרוח האדם היא תמיד מעל הכל. ובלעדי הרוחות הרעות שמנשבות בחוץ היו עלולות לחסל אותנו, ובזכותה נתגבר גם על זה. הכותרת של ההרצאה שלנו, איך מתרגמים פרח, הרהורים על שירת הייקו לעברית, והמרצה שלנו הוא דוקטור איתן בולוקן. דוקטור בולוקן הוא עמית הוראה בחוג ללימודי מזרח אסיה באוניברסיטת תל אביב. עיקר מחקרו עוסק בפילוסופיה של מסורת הזן היפנית, ובמיוחד בהגותו של הנזיר דוגן בין המאה ה-13. איתן גם עוסק בחקר הפילוסופיה ההשוואתית ובדיאלוג שבין ההגות הבודיסטית לבין ההגות היהודית, בעיקר בשאלת מעמדה של השפה, מהותה של פרשנות וכן סוגיות באתיקה השוואתית. מאמריו פורסמו בכתבי עת מובילים. ובנוסף למחקרו, איתן גם מתרגם יפנית וחבר בהוצאת ירח חסר המוקדשת לשירת הייקו בעברית, וזו הסיבה שבשלה הזמנו אותו לכאן היום. יש לו כבר באמתחתו רשימה ארוכה של ספרים, של תרגומים שלו של שירה יפנית לעברית. בין השאר יש את הספר הבוקר בא תמיד של שיריה של שיבטה טויו, שהיה סנסציה כשיצא לאור ביפן ב-2010, כששיבטה בעצמה הייתה ב-98, והיה גם מיני סנסציה כשיצא לאור פה בארץ, כאמור בתרגומו של איתן. יש ספרים נוספים, בין השאר שני סתווים, חייו ושירתו של מסאו קשקי. בשנת 2020 יצא לאור ספר נוסף בתרגומו, אני בן יפן היפה, הרצאתו של קוואבאטה יסונדי, זוכה פרס נובל בשנת 1968. ואני שמחה מאוד לבשר שספר שיריו מנורה בשמש ראה אור גם הוא בשנת 2020 בהוצאת אבן חושן. אם כך לא נשאר לי אלא לתת את הבמה לאיתן, ההרצאה שלנו תארך בין 45 ל-50 דקות, ואחר כך גם יהיה זמן לשאלות. אז תודה רבה, והבמה של איתן. תודה רבה, מיקי. באמת, זה באמת תודה קודם כל לך על היוזמה הזו ועל הרצון הטוב, בעיקר בימים כל כך סוערים וקשים כמו שעוברים על כולנו. לפני כמה שנים לימדתי סמסטר אצלכם בחוג, וזה זכור לי לטובה, אוניברסיטת חיפה, חוג בחיפה, אתם, את, רותם, באמת, זה זיכרון מאוד חם בליבי, הסטודנטים שהיו לי באותה כיתה, מאוד מאוד נהניתי, אוניברסיטת חיפה והחוג שלכם, יש להם מקום מאוד חם בלב שלי, לכולכם. אז היום אני רוצה לדבר על תרגום מיפנית, ובפרט על תרגום של סוגה מאוד, מאוד עדינה וצלולה, אבל ביחס ישר לעדינותה וצלילותה. אני מצליחה פה משהו. מורכבת וחמקמקה, והיא סוגת השירה הקצרה, הייקו. אז אני אדבר כמובן קצת על הייקו, על ההיסטוריה של ההייקו, מהר מאוד, בצורה מבואית, ובעיקר נקרא שירים, ואני אדגים קצת קשיים תרגומיים, מה זה אומר באמת לנסות ולתרגם, ואני מקפיד פה על המילה לנסות ולתרגם, כי אני לא חושב שתרגום מושלם אפשרי, אלא יש רק ניסיון לתרגום, וגם קצת לדבר על תיאוריה של תרגום בכלל. אז כל זה בבערך 45-50 דקות, ובסוף כמובן בשמחה רבה בסך הכל למען זה התכנסנו, גם אני אשמח לשמוע שאלות ותגובות ומחשבות מכם. בסדר, אז אני עכשיו רוצה לשתף איתכם כמה דברים. מיקי, אני יכול? כן, אני יכול לשתף? כן, אוקיי. אז הנה אנחנו מתחילים. אוקיי, אני מקווה שאתם רואים טוב ושומעים טוב, ובעצם הכותרת שלי היא שאלה שאני מציע כהרהור, איך מתרגמים בכלל? איך מתרגמים פרח? לא שיר, אפילו לא שיר, אלא איך מתרגמים שמות עצם לפעמים? איך מתרגמים פועל בצורה ראויה? איך מתרגמים משפטי זיקה? מי מכם שלומד יפנית יודע שהיפנית משופעת במשפטי זיקה, כשהפועל הוא בזיקה אל שם עצם.
אנחנו נראה דוגמאות לקושי הזה, אבל תחשבו על זה גם כהרהור שלכם בפני עצמכם, כשאתם אומרים הנה ביפנית, פרח, הנה, האם אתם מדברים על פריחה, האם אתם מדברים על פרח, האם אתם מדברים על, אביב, האם אתם מדברים על עונה, אולי אתם מדברים על דובדבן, הנה הרבה פעמים פירושו דובדבן. איך מתרגמים את הדבר הזה? האם בכלל ניתן לתרגם את הדבר הזה? אז ההרצאה שלי מושתתת ומובנית על הקושי היסודי הזה, על הפער הבלתי ניתן להשלמה, שהוא אפילו לא תרגום של שיר, אלא מתחיל מהשאלה הפשוטה, איך אני מתרגם פרח. עוד מעט אנחנו נראה דוגמאות נוספות לשאלות האלה. וכהשראה לדברים שאני מדבר עליהם היום, אני רוצה גם לקרוא בפניכם את הקטע היפה הזה של חוקר הדתות, חוקר הבודיזם, שמאוד השפיע עליי, סוואנסון, פול סוואנסון, שבספר שלו חיבורים על תרגום, יש לו ספר שהוא חיבורים על תרגום ועל חקר הבודיזם, הרבה פעמים אותם אנשים שהם חוקרי דתות, הם גם מתרגמים כי זו המטריה, אתה לא יכול להיות חוקר דתות במובן מסוים אם אתה לא מתחכך בכתבי המקור. אז פול סוואנסון בספר שלפניכם, In Search of Clarity, כתב את הדבר הבא. פעמים רבות מלאכת התרגום משמימה וקשה, ומאפילה עליה התובנה ששלמות התרגום אינה בהישג ידו של המתרגם. פירושה שעות ארוכות של הסרת אבק מעל כתבים עתיקים, כשלעולם אינך בטוח עד כמה אתה אכן מבין את הכתוב, או בכלל מסוגל להבין את הכתוב, אתה לא יודע. אתה תמיד מודע לכך שתפיסתך היא השתקפות חלקית, משובשת ומאורפלת בזכוכית כהה. תרגום של כתבים דתיים, ואני מוסיף תרגום של כתבים דתיים וגם כתבי שירה, דומה לחפירה ארכיאולוגית. שעות רבות של סינון אפר וסילוק האבק שמסתכמות לרוב בגמול זעיר ביותר. הגם שלרוב התוצאות אינן חד משמעיות ועמומות, והעבודה מתסכלת ומעיקה. אך המטרה, יצירתם של תרגומים מוצלחים ובעלי משמעות, אינה חסרת תקווה או תועלת. תרגום, שימו לב, תרגום אפשרי, כל עוד אנחנו יכולים להיות בטוחים שהמקור הוא עבר בצורה מדויקת, אם לא בשלמות, אז לפחות בצורה מספקת. כן, זה מה שאני מכנה עקרון החסד. לא רק עקרון הדין של המתרגם. יש גם, צריך לדעת שאנחנו לפעמים נשארים עם משהו שהוא סדוק. תהליך התרגום מספק רגעים מיוחדים המלאים בחדוות הגילוי והתוצאות, עודי מקווה ומאמין, מעניקות גמול בעצם כך שההישגים מצדיקים את המשך המאמץ. אז הנה לנו דוגמה אחת מחוקר בן זמננו, הספר הזה יצא ב-2018, ואחד החוקרים הגדולים של האסכולה הבודיסטית טיינטאי, או ביפני טנדאי, כן, טנדאי שו, אחת האסכולות החזקות חשובות עד היום בבודיזם היפני, אחד החוקרים המרכזיים שתרגם את סייצ'ו ותרגם פרשניות וכתבי הלוטוס של האסכולה. איתן, סליחה, ניתקת לכמה דקות. איתן, ניתקת לנו לכמה דקות. כן. אז תחזור לעמית טנדאי דרך, תחזור, אוקיי? אוקיי, טנדאי. אז החוקר הזה שהוא חוקר טנדאי גדול, מודה ויש בו יושרה וכנות כחלק מהמתודולוגיה של התרגום. יושרה וכנות של החוקר בפני כתב המקור, זה ההודעה, ההכרה, שלעד אנחנו בעמימות ובהרפול. כן, אז זה דוגמה אחת אקטואלית מאוד, של מחקר בין ימינו. אבל עכשיו נפנה לבחינה ספציפית, מה זה בכלל לתרגם? מהי בכלל המילה לתרגום ביפנית ואיך מתרגמים אותה? איך מתרגמים את המילה תרגום? תלוי איזו מילה. יש לפנינו בטבלה הזו 11 מילים, ויש עוד, לא הבאתי את כולן,
כולן לקוחות מהמילון הגדול, כן, ניהון קוקוגו דייג'יטן, ויש שם קטגוריות על קטגוריות על קטגוריות של תרגום, של סוגות של תרגום. מספר אחד זו המילה השכיחה ביותר, כן? הונייקו. פשוט תרגום. הונייקו. זה המילה הכי ניטרלית. מילולית, לתרגם. הונייקו סודו, לתרגם. המילה השנייה שנפוצה, זה מאוד מעניין אגב, זה המילה קיישקו, מספר 2. ופירושה הוא פרשנות. כלומר, שגם ביפנית, גם ביפנית, יש סמיכות ויש זיקה עמוקה מאוד בין הונייקו לבין קיישקו, בין תרגום לבין פרשנות. אפשר גם להגיד שכל תרגום במובן הזה הוא פרשנות, וכל פרשנות מאלצת עבודה כלשהי של תרגום. הנושא הזה של המתח בין תרגום מילולי, פורמלי, לבין פרשנות, שהיא יכולה להיות יצירתית ומתרחקת מהמקור. המתח בין הונייקו לקיישקו הוא מה שעומד בבסיס מדעי התרגום והפילוסופיה של התרגום, למשל היום בחקר התרגום ביפן. וכמובן אנחנו יודעים שזה לא רק ביפן, אלא המחלוקת או באמת השאלה הגדולה, היכן פרשנות מתחילה, היכן תרגום מסתיים ופרשנות מתחילה, השאלה הזו, יש לה היסטוריה ארוכה מאוד גם בפילוסופיה המערבית, משליימאחר ועד פול ריקר. אז שתי המילים המובילות זה הונייקו, קיישקו, אבל תראו גם את הקטגוריות הנוספות. האם התרגום שאני עושה הוא מה שנקרא יקאי? אתם רואים? רואות במספר 3, יקאי, פירושו תרגום מבואר, כלומר תרגום שהוא כבר מבאר, יש קטגוריה כזו. תרגום שכבר מציע ביאור, אז אולי זה כבר פרשנות. ומה עם מספר 4? כן, יקוגו. כלומר, תרגום מילולי, תרגום הייתי אומר כמעט פורמלי בלבד, כן, הנה פרח, וואטאשי אני, כן, ניהונגו יפנית, זה גו, יקוגו, התרגום המילולי הפורמלי של המילה עצמה. 5, יש לנו את יקוג'וצו, שזה כתב התרגום או טקסט התרגום. 6, כן, זה יקוצ'ו, תרגום מואר או תרגום שמתחת לתרגום, מתחת לטקסט יש הערות, יש ביאורים, יש הערות שוליים שמבארות את הטקסט. קטגוריה נפוצה נוספת זה גנדאיגו יקו, כלומר תרגום של יפנית, במיוחד יפנית עתיקה ליפנית מודרנית, כן, גנדאיגו יקו. קטגוריה מאוד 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 חשובה. אמרתי לכם שמספר 1, כן, הונייקו, ומספר 2, קיישקו, אלו הן הקטגוריות הבולטות. אבל אם לבחור קטגוריה נוספת שהיא סופר סופר טעונה וחשובה, זה הקטגוריה מספר 8. צ'קויקו, כן, התרגום הישיר, התרגום הסימולטני הרבה פעמים, כלומר תרגום מילולי שעוקב לנוסח המקור, ואני לא אעלה אתכם בכל הפרטים, אבל זה תרגום שנועד להיות מעין תרגום מדעי עוקב, מילה אחר מילה. באמת נשאלת לפעמים השאלה, מה ההבדל בין 8 ל-4, כן, תרגום מילולי ב-4, יקוגו, זה בעצמו תרגום פורמלי, אבל עובדה שיש קטגוריה כזו, והיא מאוד מאוד נפוצה, מאוד שכיחה. קטגוריה חשובה נוספת זה מספר 9, וזו הקטגוריה אי-יקו, מספר 9, אי-יקו. וכן, מי מכם שמכיר ומכירה קצת יפנית, יודעים יפנית, תראו, כתוב אפילו, זה הגדרה מהמילון, זנטאי נואימיה, ניואנסו, קומיטוט הונייקו סודו קוטו. כלומר, זה תרגום שמבטא או מביע את כלל המשמעות של הכתוב והניואנסים המאפיינים אותו. כלומר, אי-יקו. זה התרגום של המשמעות. האם זו לא פרשנות כבר? אתם רואים את הבעייתיות או את המתח שיש בין כל הקטגוריות האלה שמכילות בעצם אחת את השנייה? אז למה אני מתכוון שאני אומר תרגום? איך אני אמור לתרגם? וכמובן יש את הקטגוריה המשעשעת מספר 10 שהיא תרגום חופשי. כן, ג'ויויקו.
ג'ויו זה חופש או חירות, תרגום שהעיקרון הפועל בו זה החירות הפרשנית של המתרגם, ג'ויו יקו. ומספר 11 זה אולי התוצאה הרבה פעמים מהן טיוטה זמנית, כן? שיאקו, כן? תרגום זמני או תרגום ניסיוני או חלופי. הרבה פעמים זה גם נקרא באמת קייקו, תרגום הרעי, קייקו. אז למה הכוונה? כשאני מתרגם שירה, כשאני מתרגם כתבים פילוסופיים שהם מטבעה מורכבים ועמומים, למה כוונתי בתרגום? מה השאיפה שלי? הטענה שלי שאני לעד נמצא במתח בין הפורמלי, כלומר בין הטקסט המילולי, כתב המקור, מה שנקרא גנבון, תמיד בין הגנבון לקיישקו. בין הגנבון, בין כתב המקור הפורמלי, שעליי לעקוב בדיוק רב אחריו, והסינטקס, והמשלב, וכולי וכולי, לבין החירות הפרשנית שלי כמתרגם, להביא את זה לשפה שלי, עברית, לצורך העניין. ויותר מאוחר בשיחה אני גם אקריא לכם איך אני חושב אפשר לעשות את זה בצורה מוצלחת. אבל זה, הנה לנו מפה. הנה מפה. מפה של קטגוריות של תרגום ופרשנות שהן חופפות אחת את השנייה. ואנחנו צריכים להכיר את זה. כתלמידי יפנית וכמתרגמים מיפנית, אנחנו צריכים להכיר את המפה הזו, כי היא מבארת לנו הרבה פעמים מה אני עושה בכלל. אז זו דוגמה לקושי, אבל גם למגוון ולפלא, שהוא תרגום מיפנית. עצם הקטגוריה. אחד מחוקרי התרגום שהעבודה שלו משכה אותי, מושכת אותי כבר כמה שנים, זה פרופסור נאריטה, נאריטה מיצ'יהירו, שכתב את שהציע את הטענה הבאה, כמובן, זה תרגום של, כן, זה תרגום שלי, אז אני מתרגם דברים על אודות תרגום, זה חלק מהסחרחורת של היותך מתרגם, אתה מתרגם תרגום, מתרגם על אודות תרגום. ופרופסור נאריטה כתב כך, תרגום אינו החלפת מילה של שפה אחת במילה של שפה אחרת, כן? תשימו לב לפתיחה הזו. הוניאקווה, הרוגנגו נו טנגו, הוקה נו קוטובה נו טנגו ני, כן, אוקי כאלו נודאו ענקו. זה לא החלפה, כן? אוקי כאלו. זה לא איזה טרייד, זה לא איזה טרייד של החלפת מילה אחת במילה אחרת. אלא משמעותו, הנה המילה, פרשנות טקסט המקור, והפיכת פרשנות זו לכדי טקסט באמצעות השפה המערכת, השפה האחרת, כלומר, הוקה נו קוטובה. לפיכך, התבססות על צורות או שיטות כמו תורות תחביר בלשניות, המחליפות מסמן אחד במשנהו, אינה הולמת את מלאכת התרגום. תרגום אינו החלפה של מסמן אחד במסמן אחר. במובן הזה תרגום טכנולוגי, או תרגום מדעי בלבד, נותן לנו קליפה של תרגום, שהיא חשובה, אבל רוח הדברים, לב הדברים, כדי שהם יחיו בשפה המערכת, אנחנו צריכים ללכת מעבר לטרייד הזה, לחלופה הזו של מילה במילה. כן, והוא קורא לזה בפירוש, כן? סונו קיישקו, הוקנו גנגודה, כן, את הפרשנות הזו עלינו להקים בהוקנו גנגודה טקסטו, קסלו, עלינו להקים את הפרשנות הזו בטקסט של שפה, של השפה המערכת. זה נאריטה מיצ'יהירו, והפילוסופיה שלו היא באמת עמוקה, אני חושב. מי שמעדיף תרגום מילולי בלבד, יתקל בקשיים, והרבה פעמים התרגום שלו יהיה, כן, אומרים ביפנית הרבה פעמים, יומי גתאי, הקריאה שלו תהיה קשה, הוא יהיה נוקשה, אבל זה לא אומר שהתרגום הפורמלי לא חשוב. דוגמה נוספת, לפני שנעבור להייקו, זה של פרופסור ימאוקה, שהוא באמת אחד התיאורטיקנים של גם בלשנות, גם תרגום, אחד המעניינים, והוא כתב במאמר שלו את הדבר הבא. בסיס התרגום הוא הבנה. כן, הוניה קוינו קיסורה ריקיידס. ריקי, הבנה. בסיס התרגום הוא הבנה. וכך הוא אגב מזכיר את ג'ון ברגר, את התיאוריה הספרותית ותיאוריית התרגום של ג'ון ברגר. בסיס התרגום הוא הבנה.
קריאה, בחינה, הבנה וכתיבה הם התרגום. ראשית יש לקרוא את כתב המקור בצורה מדויקת. זה הצעד הראשון, לקרוא את כתב המקור ישירות. להבחין היטב במבנה המשפט ולוודא את הבנת המילים והביטויים. ממש עבודה פילולוגית קלאסית. בהמשך יש לבדוק את אותן נקודות שנותרו לא מובנות, או אלה התורדות את מנוחתנו, ולבחון אותן היטב עד שמבינים. כן, השיקול עבור ימאוקה זה הבנה. להבין את מה שאני קורא ולצאת מההבנה הזו לתרגום. הבנה. אני מזכיר את מה שאמר סוונסון, לא בטוח שאנחנו תמיד מבינים. כן, במובן הזה ימאוקה הוא מעט אידיאליסט. לא בטוח שאנחנו תמיד מבינים מה הטקסטים העתיקים האלה מציגים בפנינו. אבל עדיין זו טענה שיש לה כוח, זו טענה חזקה. את משמעות המילים והביטויים יש לבדוק קודם כל במילון, זה נקודה מעניינת שהוא מתעקש עליה, בכל הנוגע לתרגום יש להשתמש במילון נייר, והכוונה היא לא לרוץ אל אמצעים אלקטרונים, אנחנו חייבים להתחכך בחיפוש, אנחנו חייבים במובן הזה לחפש במילון, ללכת לספרייה, הייתי אומר שימאוקה הוא אידיאליסט של המתרגם המזיע על התרגום, כן, ללכת לגוגל טרנסלייט ולתרגם את שייקספיר, יכול להיות שכן, לא לכאן, לא לכך הכוונה כמובן. אז ימאוקה הוא קול אידיאליסטי שדורש הבנה, אבל הוא גם דורש, רק רגע, לפני שאתם רצים לאפליקציות, ולפני שאתם רצים למילונים אלקטרוניים, רגע, התרגום נובע מהקשר המיידי שלנו עם הטקסט, לשבור את הראש על הטקסט. הרבה פעמים אני אוסיף, זה גם לשבור את הלב עם הטקסט. כי יש מימד רחב של עמימות. אז הנה לנו שני חוקרים בני זמננו, כן, פרופסור נריטה ופרופסור ימאוקה, ועכשיו נלך אל ההייקו והטנקה וקצת נבחן את הקושי הספציפי בסוגות האלה. טנקה, תסתכלו במספר אחד, טנקה זו שירה קצרה מילולית, כן, מיג'יקאי אותה, זה הפשר, זה ה... תרגום של הסימניות מיג'יקאי אותה, שיר קצר, וזה סוגה של שירים שנפוצו החל מהמאה השמינית בעיקר, ומהמאה השמינית והילך בעצם עד היום, זו סוגה מאוד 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 פופולרית. כאשר כל מקטע של השיר, כל שורה, הרבה פעמים זה מוצג כשורות, למרות שבמקור זה היה זרימה אחת, טקסט אחד, זה היה קו רציף אחד של שיר, עוד מעט נראה דוגמאות, אבל המשקל של העברות הוא 5-7-5-7-7. יש מקצב מסוים בהתאם לפונטיקה היפנית. לכן, אני כבר אומר, מי שחושב שטנקה בעברית או באנגלית, או הייקו בעברית או באנגלית, חובה עליו להיות לפי המשקל הפונטי היפני, לפי דעתי הוא לא גמיש מספיק. העברית אינה יפנית, גם מבחינת העברות. אין מה לעשות, אלה שפות שונות. אז ההברות היפניות הולמות ותואמות את הפונטיקה היפנית ואת המשלב היפני. בכוח להעביר את המשלב הזה לעברית ולהתעקש על מספר הברות, אני חושב שזה too much, אני חושב שזה קצת יותר מדי. זה לא אומר שצריך לחרוג מכך, אבל לא צריך להתעקש על כך. סוגת הטנקה נפוצה עד היום, והיא בעצם הקרקע שממנה צמחה, כן, הקרקע הדשנה והמגוונת, שממנה צמחה סוגת ההייקו. ותסתכלו בשתיים, יש כמה שמות להייקו. אחד זה הוקו, שפירושו פסוק או שיר פותח, כלומר הייקו יש בו משהו פותח, יש בו משהו שמתחיל מהלך, ישנו גם המונח הייקאי, שזה יותר מעין שירה או פסוק מבדר או משעשע, וישנו המונח המודרני שטבע המשורר מסאו קשיקי בסוף המאה ה-19, הייקו. עכשיו, כל אחד מהמונחים האלה בסופו של דבר התכנס למונח הרווח הייקו. הוקו, אתם רואים בשתיים, הוקו, זה פשוט השם של החוליה הפותחת בשירת השרשרת היפנית. יש שירה מאוד מאוד פופולרית גם כן של חברים שכותבים יחד טנקות, מחרוזת על מחרוזת של שירת טנקה.
השיר הפותח הרבה פעמים נקרא הוקו, ושלוש השורות הראשונות נקראות גם כן הוקו, כלומר יש בהם פתח, זה המבע הראשוני, זה המבע שמאפשר את ההמשך. זה כבר אומר לנו משהו מאוד עמוק על הייקו. הייקו זה שיר שמאפשר המשכיות, זה לא נקודה בסוף משפט בהכרח, זה פתח. יש בו בהייקו גם הוקו, הוא גם גורם לנו אולי לחיוך, אולי הוא נוגע בליבנו, אולי הוא, כן, בצורה מעט וולגרית אפשר להגיד, משעשע או מבדר, אבל זה לא בידור זול, זה בידור שנוגע בליבנו, כן, הייקאי, נוגע בליבי, הוא מניע אותי. והייקו זה פשוט הסוגה שהפכה להיות הנפוצה, והיא הסוגה המודרנית ביותר, החל מבשו ועד למסעו קשיקי, וגם בימינו, כאשר מבחינת עברות אתם רואים שזה הצטמצם בעצם ל-5-7-5. עכשיו, כל ההסבר הטכני הזה תכף יהיה בהיר יותר, אני רק רוצה להדגיש שגם טנקה וגם הייקו מכונות טייקיישי. טייקי זה קבוע, מוגדר, כן, מתוחם. כלומר, זה שירה שיש לה מספר עברות קבוע, ביפנית, ביפנית יש לה מספר עברות קבוע, יש לה הרבה פעמים תמות חוזרות ומצופות מהמשורר, כמו עונות, כמו נופים, כמו דמויות מסוימות לפעמים, כמו מילים שמציינות חג או מציינות עונה. כלומר, זה סוגה סדורה. כדי לכתוב הייקו ביפנית, אתה צריך לדעת את הכללים. זה נקרא טייקי, כן? כלל או מוסכמה או הגדרה. טייקיישי, שירה מוגדרת. אבל הרבה פעמים השירה הזו הפכה להיות גם מאוד חופשית, והמשוררים לא שמרו על החוקים. עוד מעט נראה דוגמאות. כן, אז טנקה, שירה בעצם שהיא הבסיס, היא הקרקע הפוריה להייקו, ועכשיו באמת נראה כמה דוגמאות. זה טנקה, זה שיר טנקה מאוד ידוע של מורה זן בן המאה ה-13 דוגן, שאני מקדיש את רוב חיי האקדמיים, ומתוך האהבה מאוד גדולה לפילוסופיה שלו. זה שיר שהמורה הזה דוגן כתב ב-1247, מהמאה ה-13. 1247 השיר הזה נכתב כשדוגן שהה בקמקורה, כן, בבירה של השוגונים, קמקורה. והוא כתב כך, הרו ההנה, נצו הוטוטו גיסו, אקי וצקי, פויו יוקי סאטה, סוזושי קריקרי. מי מכם שיודע מעט יפנית, יכול להבחין שהשיר הזה כמעט עירום, נטול, ממה? מפעלים. אז האם אני כמתרגם צריך לומר כך? ואתם רואים את התרגום, כן, התרגום לעברית לפניכם. אביב פרח, הלו ההנה, אביב פרח, נצו הוטוטו גיסו, קיץ קוקייה, כן, ובצורה כזו סתיו ירח, חורף, כפור השלג, סוזושי קריקרי, קור צלול, סוזושי, סוזושי זה מרענן, סוזושי זה קריר, סוזושי אבל, לפי חלק מהמילונים של קורגוג'יטן, כלומר של יפנית עתיקה, סוזושי זה גם משהו צלול, שאני יכול לראות דרכו, צלילות. סוזושי זה גם צלול. ואני זוכר שכל פעם, אגב, אני מתרגם את השיר הזה, כבר יצא להתרגם אותו בכל מיני דרכים, ואמרתי, אוקיי, לא, תראה, השורה הראשונה ביפנית, הרו ההנה, הרו זה הנושא, כן, הסאבג'קט, הרו, הרואה זה הנושא, הרו, אבל הנה, פרח, זה הטופיק. זה לא שבא אביב פריחה. אין פה הרו נועי דני, כן, הרו גדטיל, או הנגה, הנגה סקו. לא מדובר במשפט שלם, מדובר בסאבג'קט וטופיק, אז אולי עדיף להשאיר בעברית, למרות אולי שזה נשמע קצת מוזר, פשוט, אביב פרח. הצבעה. השיר הזה הוא כולו הצבעות, דזיגנציות.
הוא לא אומר לי שבעת אביב הפרחים פורחים, הוא לא, כן, לא כתוב, גם ביפנית, לא כתוב שבקיץ הקוקייה שרה, אלא כל שורה פה היא כמו איזו דזיגנציה צלולה. לכן השורה האחרונה, סוזושי קריקרי, כן, סוזושי דסיו, כן, כמעט הצהרה, הצהרה, קריקרי, זה הצהרה. ההצהרה הזו נכונה לכל שורה, כל שורה בצלילותה. ומכאן ההכרעה שלי כמתרגם, ותרגמו את השיר הזה בכל מיני דרכים אחרות, ההכרעה שלי כמתרגם הייתה כמה שפחות להעמיס עליו. דוגן לא כתב עם פעלים, אני לא אתרגם עם פעלים. זה אולי נשמע קצת מוזר בעברית, מעין הצבעות שכאלה, אבל בעיניי זה ייצוג הולם של המקור בעברית. והרי לנו שיר שכל מהותו היא גם הצבעה, כלומר גם פעולה. השיר פועל, אין בו פעלים, אבל הוא עצמו פועל, הוא מצביע, אביב, קיץ, סתיו, כן? וגם השיר הזה, אני חושב, דורש מאיתנו את המבט הצלול לכל הצבעה כזו. במובן הזה, השורה האחרונה, סוזושי קריקרי, אפשר לצרף אותה לכל שורה. הרו ההנה, סוזושי קריקרי. נצו הוטוטוגיסו, הוטוטוגיסו, סוזושי קריקרי. כל שורה היא סוזושי. אז אני עכשיו על תקן פרשן או אני על תקן מתרגם? מן הסתם גם וגם. זה לעד גם וגם. וזו דוגמה אחת. בואו נראה דוגמה נוספת. אני מתאר לעצמי שיש שאלות, אבל בואו נשאיר את זה כאמור לשיחה בסוף. אוקיי? דוגמה נוספת. כן, יונו נקני, מג'ירנו טוניווה, ארנו דומו. שטורי עשו ביזו, ווארווה מסדרו. כן, זה מעט הנזיר ריו כאן, בין המאה ה-18. אין זאת שאיני רוצה להתערבב בעולם, בין אחרים, אלא אני פשוט נהנה יותר מכל כך לבד עם עצמי. ריוקן היה נזיר זן שחי בפרישות, מדי פעם היה פוגש עיקרים, הייתה לו גם אהובה, נזירה אהובה, שמדי פעם ביקרה אותו, תיישין, אבל הוא היה די מבודד, ומאוד אהבו אותו. למה אתה לא בא יותר אל הכפר? למה אתה לא מלמד יותר? כן, אתה נזיר זן. והוא כתב, יונו נקני, מג'ודנו טוניווה, כן, שימו לב לשלילה בשורה השנייה, מג'ידו, הפועל בשורה השנייה, מג'ידו, זה להתערבב, to be mixed, כן, להיות במגע מתמיד, להתערבב כל הזמן עם אנשים, מג'ידו. אבל הוא כותב, מג'ירנו, כלומר שלילה, מג'ירנו טוניווה, ארנו, כן, השלילה של ארו, ארנו. אז יש פה ביפנית כפל שלילה. ולכן בעברית העדפתי לשמור את זה, למרות שאולי זה לא המהלך האלגנטי, לשמור את זה גם בעברית, בכפל שלילה. אין זאת שאיני רוצה, במקום, כן, במקום איזושהי תצורה אחרת שהייתי יכול לחשוב עליה. ריוקן בעצמו כתב בכפל השלילה. אז אני בעברית, אין זאת שאיני רוצה להתערבב בעולם, כן, יונו נקה, בעולם, יונו נקה. זה ביטוי, זה כמעט מוטיב, לשירה דתית ביפן, יונו נקה, בכל העולם. אין זאת שאיני רוצה להתערבב בעולם בין אחרים, אני פשוט נהנה יותר מכל כך לבד עם עצמי, כן? זה הסתכלו על שתי השורות האחרונות, שטורי, לבד, עצמי, בעצמי, לבד, בעצמי, איך אני מתרגם את זה? שטורי זה אני בעצמי, זה פשוט לבדי. אני, כפי שאתם רואים בעברית, פשוט תרגמתי עם שתי המילים. הרבה פעמים ההכרעה התרגומית היא לא לוותר על אף מילה, אלא איכשהו להכניס את שתי המילים, כדי ללכוד את הספקטרום, את המרחב הסמנטי, אפשר ללכוד לי, אבל זה לא עובד תמיד. כן, שטורי אסובי, אסובי זה לא רק לשחק, אסובי זה גם ליהנות, אסובי זה להשתעשע, אסובי זה גם לארח חברה. אז כן, הוא אומר, הכי טוב לי לארח חברה לעצמי. אני פה הלכתי על התרגום של נהנה, כן, אולי, כן, הנה, דילמה תרגומית, האם טוב לו עם עצמו, האם הוא נהנה עם עצמו, האם מספיק לו עם עצמו. יש פה כל מיני אופציות תרגומיות, שטורי אסובי זו, עכשיו הזו הקטן והממזרי הזה בסוף השורה הרביעית, כן, שטורי אסובי זו, זו זה חלקיק של הדגשה, זה כמו סימן קריאה, בעצם יו של יפנית מודרנית,
זו. אז רציתי שהעברית לא תהיה עם סימן קריאה, אבל שתהיה הצהרה, הצהרה. אז העברית, לאחר כל השיקולים האלה, היא, אני פשוט נהנה, אני פשוט נהנה, פשוט, אני פשוט נהנה יותר מכל כך לבד עם עצמי. אז המילה פשוט היא איזושהי התמודדות שלי עם הזו ביפנית. כן? זה שיר חביב, זה שיר מחמם לב באמת. הנה, טנקה, אתם רואים? זה טנקה. זה פועל עלינו, זה יוצר אמפתיה, זה שיר פרפורמטיבי. ועכשיו נעבור להייקו. זה מעט המשורר מסאו קשיקי, בסוף המאה ה-19, המאה ה-20, מסאו קשיקי, והוא כתב את השיר הבא. זה כבר הייקו, אתם רואים, רואות, במקום חמש שורות, הצטמצמנו לשלוש, וכנ"ל מספר העברות, כן? טורי קי אתה, טורי קי אתה, חמש. פונה ארה ווארורו, שבע. קירי נו נקה, קירי נו נקה, חמש, חמש, שבע, חמש. כן, טורי קי אתה, פונה ארה ווארורו, קירי נו נקה. הציפורים נעלמות, מתוך הערפל, באות ונגלות, אוניות המסע. עכשיו, התנועה הזו, היא הייתה הנקודה המעט מורכבת בשיר. מסאו קשיקי כתב, טורי קי אתה, קיירו, אתן רואות, רואים את הפועל בשורה הראשונה, קי אתה זה בעצם צורת תה של קירו, קיירו, קיירו, קי אתה, קי אתה יירו, זה נמשך. טורי קי אתה, הציפורים נעלמות, קי אתה. אבל עם ההיעלמות של הציפורים, בשורה השנייה כתוב, פונה ארה ווארורו. הווארורו זה הצורת, כן, הג'ישו, הצורת מילון פשוט של הווארורו, של להופיע, עכשיו, מופיע, להופיע, כעת. כלומר, מצד אחד משהו דואך, ומצד אחד משהו נוכח. והפועל, כן, ארה ווארורו, זה להופיע, להיות נוכח, להתגלות, להתגלות. ולכן בסוף אני תרגמתי כך, אבל אתן רואות ורואים את האופציות השונות? מה קורה בתמונה הזו? מצד אחד הציפורים נעלמות, מצד נוסף משהו נחשף, משהו מאוד, כמעט ההפך המוחלט, המוחלט מציפורים, אוניות המסע נגלות. ואת התנועה הזו ניסיתי איכשהו לשחזר גם בעברית, מצד אחד דעיכה, מצד אחד חשיפה. הסימולטניות של השניים מאוד מאוד, אני חושב, היא אתגר, היא תמיד אתגר. הייקו הוא תמיד אתגר, כי הייקו חוגג את הרגע, והרגע, רגע ההווה הוא לעד סימולטני. גם כשאני מדבר עכשיו ואתם מאזינים, זה, כן, זה לא רגע X ורגע X פלוס אחד, במובן מסוים זה כן, אבל הנה, זה השליבות. ההתהוות ההדדית הזו, איך מתרגמים אותה, זה חידה גדולה. אז הציפורים נעלמות, מתוך הערפל באות ונגלות אוניות המסע. דוגמה נוספת, גם כן מאת שיקי, היכן ששרות ציפורי היער ראשית פריחה. אתן רואות ורואים שזה כמו הצבעה? שמה. הוא לא אומר לנו איפה, הוא אומר היכן. כן? מורה טורינו, סוואגו. סוואגו זה רוכשות וקוטפות ושרות, מה שקורה לציפורים שהן שמחות, הייתי אומר מקרקרות, אבל הן שרות. כן? מורה טורינו, סוואגו טוקורויה, הצו זקורה. מורה טורינו, סוואגו טוקורויה. היה זה בסוף, זה גם כמו הדגשה. כן? שמה. ואז השורה האחרונה, זו תמונה בפני עצמה, הצוזקורה, כן? ראשית פריחה. אבל השורה האחרונה הזו היא לא כל כך פשוטה, כי מה זה הצוזקורה? זה גם ראשית האביב. מציינים את זה. זה אפילו, זה, כן, זה מעין מועד חגיגי, ראשית אביב.
הרבה פעמים יש תה מיוחד, כן, סנצ'ה מיוחד של ראשית האביב. אז אולי הייתי צריך לתרגם פשוט ראשית האביב. אולי הייתי צריך לתרגם את זה כן, דובדבן ראשון. הצו זקורה זה גם, סקורה זה דובדבן, זה לא רק פריחה. הצו זקורה זה גם דובדבן, הדובדבן הראשון שהפציע. אז כל השיקולים האלה בסופו של דבר הלכתי על הפשט. אני תמיד שואל את עצמי, קודם כל, מה פשט הכתוב? הצוזה קורה, ברוב המקרים זה ראשית אביב, אוקיי? אבל איזה תמונה יש שם, שכן עסקינן פה בהייקו? איזה מראה? וכאן זה כמובן סובייקטיבי, מה לעשות? אוקיי, אז לא תחילת אביב, או לא ראשית אביב, מה קורה? מה זה אביב? אביב זה פריחה. אז ההכרעה התרגומית שלי הייתה ראשית פריחה. וכמובן אפשר את כל זה לפרט בהערת שוליים עמוסה, אבל ברוב הפעמים אני מעדיף שלא להעמיס על הקורא הערות שוליים לשירים האלה, כי לפעמים האיבוי של פרשנות מפריע לקריאה. אז היכן ששרות, תראו איזה יופי, היכן ששרות סיפורי היער, שמה, ראשית פריחה. כמעט שירת ציפורי היער היא ראשית פריחה. הן פורחות. גם הן פורחות. דוגמה נוספת, אחד השירים המפורסמים שזכו לתרגומים רבים, גם יעקב רז בעברית תרגם אותו כמה פעמים, יואל הופמן תרגם אותו כמה פעמים. זה מעט, סליחה, זה טעות שלי, זה לא של מסאו קשיקי, זה של קובייאשי איסה, סליחה. יש פה טעות בכותרת, זה של קובייאשי איסה. כן, אז איסה כתב לנו צויו נו יואה, צויו נו יואה נגרה, סלי נגרה. עולם הטל, אכן עולם הטל, ועדיין. צויו נו יואה זה עולם הטל, מילולית, עולם הטל. אבל המשמעות של הביטוי הזה, זה העולם הארעי בו אנחנו חיים. העולם הזמני והארעי. כמו טל, כמו טיפות טל, כל כך כל כך ארעי, כל כך עדין, כל כך שברירי. והוא אומר את זה, קובייאשי איסה אומר את השיר הזה, הוא אומר אותו, ורק לאחר מכן כותב אותו. הוא אומר את השיר הזה על קבר ביתו, שמתה ממחלה. אז תדמיינו את התמונה. תארו לכם את הסיטואציה הנוראה הזו. על קבר ביתו הקטנה, הוא אומר, עולם הטל. עולם הטל וההדים. עולם הטל. אכן עולם הטל, אני יודע. ועדיין, זה לא מנחם אותי שאני יודע. אנחנו יכולים להיות בודהיסטים עד מחר ולדעת מבחינה אינטלקטואלית או מבחינה שחלטנית. הכל עובר, הכל חולף. ברגע שזה קרה לו, הוא הוסיף את השורה האחרונה, סלי נגרה. סלי נגרה זה, ביפנית מודרנית אפשר להגיד שזה כמו סו דרו, סו ננדס קדו. כן, זה כך, אבל סו ננדס קדו. אין בזה נחמה שאני יודע שזה עולם הטל. אז מכל המשמעויות והתאונות של השיר הזה, החלטתי גם כאן. המתרגם בוחש באפשרויות, אבל בסוף שוב, מה המילולי? מה המשמעות של מושג כמו, כן, צויו נו יו, ומה המשמעות של הסיום בסלי נגרה? למה הוא אומר ועדיין? הוא אומר את זה כי זה לא מנחם אותו. כן, הכל עובר, הכל זמני. כל יקיריי ילכו, הלכו. גם אני הולך. אבל אין בידיעה הזו כדי לנחם אותי. וזה כואב. לכן השורה האחרונה בעברית ועדיין היא הבחירה שלי כן, ועדיין. הרבה פעמים אני ראיתי תרגומים של זה לאנגלית כ-and yet. סלי נגרה. נגרה הרי ביפנית זה המשכיות, כן? סלי נגרה. סו, כן, קנשי נגרה. עדיין עצוב.
נגלה. ועדיין זה לא מנחם אותי. אז אני פשוט כתבתי, ועדיין. ודוגמה אחרונה כמדומני, לא. איך אני עם הזמנים? יש לי עוד, נכון מיקי? עוד 10 דקות זה בסדר? מקסימום. אוקיי. אוקיי. אני אתן את הדוגמה הזו. זו תהיה הדוגמה האחרונה, ואז אני אסכם. מיצו סוזוקי, המשוררת, בת זמננו, היא מתה לפני כ-10 שנים. כתבה את השיר הבא. אוכלת הפרסמון, נזכרת באיש שאהב את הטעם. כן, קקי קורא בה, קקי נוסקינה רשתו או מור. השיר הזה הוא עולם שלם של בעיות. קקי קורא בה, יש פה מצלול מסוים, כן? מצלול, קקי קורא בה. המצלול הזה לא יכול לעבור בעברית. קקי זה הפרסמון. קו ביפנית זה לאכול, אבל זה הביטוי היותר, זה כמעט לבלוע, זה לנגוס ולבלוע. אז איך אני מתרגם? אני בולע, נוגס, נוגסת בהפרסמון? אני רוב הפעמים הולך אל הפשר הנורמטיבי יותר, אוכלת, אוקיי. אבל המצלול הלך, זה לא יהיה קקי קורא בה, אין לי את הקקקה, אין לי את הקקי קורא בה בעברית, אוכלת הפרסמון. קקי נוסקינה רוחיתו אומור. כן, הנה הזיקה, אגב, משפט זיקה. אתם רואים בשורה השנייה, קקי סקינארו. סקינארו זה צורה מעט עתיקה לסקינה היטו, כן? לתואר נע. סקינה היטו, סקינארו היטו. אומו, הפועל שסוגר את השורה השלישית, אומו, הפועל האחרון, זה לא, כן, אומו של חושב, זה לא אומו של מהרהר, אלא איזה אומו זה? זה אומו ככה, זה אומו של זיכרון, זה אומו של דמיון, זה אומו של כמיהה, ולפעמים גם געגוע. אז מה היא אומרת בעצם? שהיא מתגעגעת לאותו אדם שהיא יודעת שאהב הפרסמונים? כן. היא כמיהה אליו? כן. היא חושבת עליו? בוודאי. היא נזכרת בו? בטח. מה יהיה התרגום? אז השאלה המנחה היא, איך היית אומר את זה בעברית? ומכיוון שבעברית המילה זיכרון, במיוחד כשאנחנו יודעים, לא אמרתי, אני אגיד עכשיו, במיוחד כשאנחנו יודעים שהיא כותבת את זה על בעלה שמת, אז היא נוגסת בהפרסמון, או אוכלת הפרסמון, והיא נזכרת כמה הוא אהב את זה. אז הלכתי פה על המילה לזכור, על הפועל לזכור. אוכלת הפרסמון, נזכרת, נזכרת כמה הוא אהב את זה. ומכיוון שביפנית כן כתוב, קקי נוסקינארו היטו, אדם. אז קצת כדי להחליש את הדרמטיות של המילה אדם, בחרתי במילה איש. אוכלת הפרסמון, נזכרת באיש, אולי אפילו אפשר נזכרת בו, נזכרת בו. שאהב את הטעם, שיר נפלא. והשיר הזה, אתם רואים, ציינתי כאן ככה בהערה, היא מתכתבת בעצם עם שיר קודם של מסאו קשיקי, קקי קורא בה, קנגה נרו נרי, הור יוג'י. כן, קקי קורא בה, קנגה נרו נרי, הור יוג'י. אוכל הפרסמון, אוכל הפרסמון, ונשמע צליל, כן, צליל פעמון במקדש הור יוג'י. אז יש פה המשכיות מאוד יפה, יש פה שיחה בין משוררים. אוקיי, ואת השיר הזה אני רק אקרא בלי הסבר מיותר. וואדי יויה, יו סמו, הילו סמו, סאטה קורבה. בקטתי, קר בלילה, קר ביום, ככה זה. ולסיום, אני רוצה להציע בפניכם 4 הערות או 4 מחשבות על תרגום, ועם זה אני אחתום את החלק הזה של השיחה. זה בעצם, הייתי אומר, 4 לקחים שלמדתי. אני מבקש להציע כי המתודולוגיה של עבודת התרגום היא מידת הענווה אל מול כתב המקור. מידת הענווה מבהירה את העובדה שתרגום הוא לעד פרשנות, ושתפקידו של המתרגם הוא לשאוף לפרשנות המדויקת והעולמת ביותר.
מדויקת מבחינת נאמנותה הפילולוגית למקור, הולמת מבחינת נאמנותה היצירתית לשפה המאחרת הרבה פעמים, נכון, הנה, אתם רואים? המערכת זה צריך להיות. כך תרגום שהוא יותר בבחינת כך תרגום הוא יותר בבחינת בבואתו של המתרגם ופחות השתקפותו המדויקת והצלולה של המקור. במובן זה, לעבודת התרגום ממד אתי עמוק של רצון והשתדלות חרף חוסר השגה. מלאכתו של המתרגם היא תמיד לקראת תרגום. כלומר, מעולם לא קראנו באמת תרגום. קראנו ניסיון לתרגום, כוונה כנה ושאיפה לתרגום. ייתכן ואלה עלו יפה וכתב המקור מופיע כעת בשפתנו בצורה בהירה וחיה, ולכן ניתן, בכל זאת, לכנותו תרגום. כך מלאכת התרגום הבלתי מושגת חושפת בפנינו את פלא התרגום הממומש בכתב. היות ומלאכת התרגום חורגת מן הפילולוגי, הרי שאינה מלאכה רציונלית ופורמלית גרידה. תרגום אינו פתרון למשוואה או היסק מתוך משפטים לוגיים. הוא אינו נוסחה שניתן לפצח או קוד שיש להמיר בקוד תואם באופן אינדוקטיבי. תרגום הוא יצירה הנרקמת בהכרעותיו המיומנות ולמודות הניסיון בתקווה של המתרגם, ותלוי פחות במסקנות אופרטיביות סדורות. במובן זה ייתכן ואין תורת תרגום, אלא רק דרכים שונות אל עבר תרגום. ולסיום, ריבוע הדרכים אל התרגום מלמדות אותנו כי כל תרגום הוא פשרה. אך פשרה זו, באם נעשית נאמנה, דורשת מהמתרגם שלא להתפשר בה. תרגום ודאי של כתבי שירה, דת, פילוסופיה, הוא מלאכה שמצריכה את ההודעה בכך שלעולם לא נצליח לתרגם בצורה מושלמת. כל התרגומים שבורים, אך יש השבורים באופן שלם יותר. היכולת להתמיד במלאכה זו, למרות היותה בלתי מושגת, היא העבודה. שיג אותו. אינדיד, היא העבודה של המתרגם. ייתכן שבה מצוי היסוד החי והערובה לתרגום מוצלח. אז בזה אני אסיים. כמה דוגמאות גם מתוך העבודה שלי והלבטים שלי, גם כדי להראות לכם את המורכבות, וגם כמה לקחים שלמדתי, ואני עכשיו אשמח מאוד באמת לשמוע שאלות, תגובות, מחשבות אם יש. אז בבקשה. קודם כל תודה רבה, תודה רבה לגיא, אנחנו נמחא לך כפיים, באופן וירטואלי וכל אחד מעבר למסך שלו, ואני פותחת את הבמה לשאלות, אתם מעדיפים לשלוח לי שאלות לצ'אט, זה גם אפשר, יזהר, אולי אתה רוצה פשוט להצטרף אלינו ולשאול את השאלה שלך. אבל תפתח את המיקרופון כי לא שומעים אותך. עכשיו שומעים? כן. הרבה פעמים יש בהייקו או ביפנית מילים שיש להם כפל משמעות, שהמשמעות היא לא אפילו לא קרובה, לפעמים זה שני דברים שונים לגמרי, אז מה עושים? זאת אומרת, בוחרים משמעות אחת, מרמזים על השנייה, איך פותרים את הבעיה? אני לא חושב שאפשר לפתור את הבעיה. אני חושב שאפשר לנסות לפתור אותה, ובסוף מגיע הרגע שאתה אומר, אני מתרגם ככה, נקודה. תוך ידיעה ברורה שאולי אני מסתיר אחוז מסוים או פשר מסוים של המרחב הסמנטי. ההייקו, התרגום של הייקו, כמו כל עבודת תרגום, הוא קורס ברגע מסוים אל תרגום בפועל. והתרגום בפועל צריך להיות שקלול, כפי שכתבתי, כדאי שיהיה ניסיון, כדאי שהוא יהיה מלומד, כדאי שהוא יהיה שקול, לכן גוגל טרנסלייט הוא דוגמה לבדיוק ההפך מהדברים האלה. ואני לא חושב שיש פתרון, אבל יש הכרעה מיומנת. למשל, אני שוב, אתה אמרת את זה מאוד נכון, יש כפל משמעות, לפעמים יש טריפל משמעות. מספיק הדוגמה של סקורה, מספיק הדוגמה של אומו. הפועל הזה אומו, כן? הוניאק וניצורית אומוי מס. מה אני אמרתי עכשיו? אני חושב על אודות תרגום, אני נזכר בתרגום, אני מהרהר על אודות תרגום. איך? באמת, זו שאלה אדירה, שהרבה פעמים הפתרון הוא קטן, כן?
איך אמר חבר יקר שלי, על כל בעיה גדולה יש פתרון קטן. והפתרון הקטן הוא להגיד, אוקיי, 100%, אני מודע למרחב הסמנטי, אני מודע. כרגע אני מתרגם כך, ויש לי תשובה לכל ביקורת, ואני חפץ בביקורת גם. זה העבודה, וכן, זה לפעמים זה קצת מתיש גם. הרבה פעמים זה גם נפלא. לפעמים קולעים בול. כן, רגע. כן. מישהו, יש עוד שאלות? מישהו רוצה לשאול שאלה? אם לא, אז אולי אני דווקא אשאל. אנחנו רואים הבדל מאוד גדול בין דווקא תרגומים שלך למתרגמים באנגלית, בעיקר אמריקאים אני מניחה, שמרשים לעצמם הרבה יותר חופש, הרבה יותר חופש בארגון של הסדר, של השירים, בחופש היצירתי שהם מרשים לעצמם. כשאתה בא לתרגם, אתה בודק גם תרגומים לאנגלית, כשאתה עובד לבד עצמאית. לא, תראו, כל אחד ושיטת העבודה שלו. אני קודם כל מתנגש, יותר נכון, הרבה פעמים זה מתרסק, על טקסט המקור. כלומר, אני חייב להרגיש שאני מזיע, אני חייב לפתוח את המילונים. כל הספרייה הזו שהבאתי איתי משנים של לימודים ביפן, אתם מי מכם שעושה מחקר על יפן יודע מה זה כל מילון, כל ספר. אני חייב להרגיש שאני עובד. כשיש לי טיוטה שאני מרגיש טוב איתה, שאני לפעמים אפילו מבסוט ממנה, אני אומר, אוקיי, יש מתרגמים חכמים הרבה יותר ממני, כנראה באנגלית, בצרפתית, בוא נראה איך הם תרגמו. אבל את זה אני עושה לרוב לאחר שיש לי כבר שלד, לאחר שיש לי איזושהי מגמה או תחושה לגבי התרגום שלי, הרבה פעמים טיוטה ראשונית. מה שקורה, וזה קרה לי למשל עם מורה הזנדוגן, שאני בדיוק, אני סיימתי השנה לעשות תרגומים שלו לעברית, הם ייצאו לאור בהמשך, אבל גם הייתי בקשר עם התרגמים של דוגן לאנגלית למשל, וגם ביקרתי אותם, כלומר, אני לא מסכים עם הרבה מהתרגומים, למשל, שנפוצים להייקו או לתרגום. עכשיו, היכולת שלך להיות מספיק נכון בעמדתך או בעמדתך, לבקר, נניח, מתרגם בצורה מכבדת, היא רק לאחר שעושים את העבודה בעצמנו. והביקורת או השיחה בין מתרגמים, אני מתכוון גם מתרגמים בספרים, שאתה פותח ספרים, שאת פותחת ספרים ומסתכלת הרבה פעמים, זה מאוד עוזר לשלד שיש לך, ומאוד אפילו, את מבינה הרבה פעמים מה, אוקיי, טוב מאוד שהחלטתי לא לתרגם כך. כן, הרבה פעמים זה דווקא מחזק את התחושה שלי בנוגע לתרגום שלי. וכן, לפעמים גם מצאתי טעויות שלי, בטח. אבל אחרי שאתה מזיע, אתה יכול אולי לשתות משהו קר. לא ביחד. אני מוצאת שיש, אני שוב חוזרת לעניין הזה בין מתרגמים לאנגלית ומתרגמים לעברית. אני לא מתרגמת שירה, לדעתי לתרגם שירה זה הכי קשה. זה הרבה יותר קשה לדעתי מה לתרגם פרוזה. באמת? אני מתרגמת רק פרוזה. ואני מוצאת שיש באמת הבדלים עצומים. אחד מההבדלים הבולטים בין כל המתרגמים מיפנית לעברית, זה הנאמנות, הנאמנות עד מוות שלהם למקור, כמו שאתה קראת, הנאמנות, התרגום המילולי, זה צריך להיות מאוד דומה למקור, זה הבדל. אני חושבת לפעמים, הפרשנות שלי, שזה אולי קשור לזה שכולנו איכשהו גם חוקרים, שאנחנו לא עושים את זה. בטח, בטח, בטח. כן. כן, גם הרקע האקדמי וגם הרקע הרעיוני, העיוני, הוא הרבה פעמים ברכה, הוא יכול להיות גם מעמסה, כי הטקסט יכול להיות מוסתר על ידי רעיונות, על ידי אינפורמציה, הרבה פעמים אינפורמציה היא חציצה בינך לבין הטקסט, הרבה פעמים היא גם השראה, באמת, אבל את צודקת. גם אני כתלמיד גם, מה לעשות, כאילו, יש פה מתרגמים שהיו לפניי ואני מודה להם, אני תלמיד של יעקב רז, וממנו למדתי לכבד את הטקסט. פשוט, המתודולוגיה היא לכבד את הטקסט, ואם הטקסט כותב, אני יודע, אם הטקסט כותב
פעמון, לא להפוך את זה לקערה בודהיסטית מפוארת, כפי שראיתי בתרגומים לאנגלית או דברים כאלה. או The Zen Master Dogen has said. לא, כתוב שם דוגן. לא כתוב דוגן זנג'י אפילו. אז שייך לאסכולה שמעריכה את המקור, בדיוק מפני שהמקור מראה לי כמה הכל פרוץ. בדיוק מפני שהמקור מראה לי כמה הכל באמת כפל משמעות ועמימות. אוקיי, המצפן שלי, נקודת הייחוס שלי לתרגום היא המקור, אבל זה לא הנקודה הסופית. וכאן כבר מתחיל באמת הידע והניסיון וכו'. אפשר לשאול עוד שאלה? בבקשה, איזהר. הדוגמה שאתה נתת על הומו, זה לא בדיוק מה ששאלתי, כי אתה דיברת על המרווח של המילה הזאת, אבל אני מדבר על מילים שלפעמים כתובות בהיראגנה, לא בקנג'י, ואז ממש יש שתי משמעויות שלא קשורות אחת לשנייה, אלא במשחק של ההייקו אפשר לפרש אותם לכאן או לכאן, אבל בגלל שהן כתובות בהיראגנה, לא בקנג'י, אז אנחנו לא יודעים בדיוק, זאת אומרת, אין לזה מילה עם מרווח של פרשנות, אלא שתי מילים שונות שנקראות אותו דבר, ובכוונה לפעמים קודם את זה, אני חושב כך, ובכל זאת אתה צריך לעשות בחירה אחת, אתה לא יכול להכניס את ה... אלא אם כן, במקרה יש בעברית מילה שיש לה צליל דומה לשתי משמעויות, זאת הייתה הכוונה שלי. ושאלה שנייה, האם יצא לך, כשאתה בודק במקור, לראות שני נוסחים של אותו שיר על ידי, שנכתבו על ידי אותו משורר, וגם קצת לתהות לפעמים למה הוא התכוון, או לבחור בין שני נוסחים, כי זה גם קיים. כן, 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 אתה צודק. למשל, יש דוגמה שחוזרת בהרבה כתבי זן, כן, מקוטו נושין. עכשיו, הם כותבים מקוטו, אוקיי, הם כותבים את זה בתצורה הפיקטוגרפית של קנג'י, אמיתי או שריר וקיים, אמיתי, מקוטו, אבל מה זה שין? תכתבו את הסימנית לב, נו, תעזרו לי קצת. אבל לא, הם לא יכתבו שין, הם יכתבו אולי בקטקנה הרבה פעמים, או גם בהיראגנה. מה אני עושה עם המונחים שמופיעים בטקסט בצורתם הפונטית? לך תתרגם קוקולו. כן, בדיוק, זה יכול להיות לב. זה לא לב. זה יכול להיות לב. הלב האמיתי, זה יכול להיות תודעה אמיתית. שין הרי זה גם לב, אם אנחנו קוראים את הסימנית כקוקולו, אם אנחנו קוראים את הסימנית ללב, כן, כשין, זה יכול להיות תודעה. שין גם אחת הקריאות לסימנית של אמיתי, כן, שין ג'יצו. אז מה אני עושה במקרים כאלה? אני, למשל, הרבה פעמים ההקשר עוזר. לפעמים יש כותרות לשירים שמרמזות על הכוונה, לפעמים השירים, בעיקר אם הם שירים בודיסטים, אז אני לא אתרגם כלב, אני אתרגם כתודעה, כי הסימנית היפנית בעצם שין או קוקולו, הסימנית הקנג'י, זה התרגום הסיני והיפני לצ'יטה, לתודעה. אז אם אני יודע את זה, אז זה כבר נותן לי איזשהו כיוון. אבל זו דוגמה קלה. ישנן הרבה מאוד דוגמאות אחרות, לא עולה בתודעתי כרגע, אבל שאנחנו לא יודעים לגמרי. אז זה יכול לעזור. ההיכרות שלי עם המשורר והנטיות שלו, ואוצר המונחים והמילים שלי, ההיכרות שלי עם המטריה הרבה פעמים עוזרת, והרבה פעמים גם יכול מאוד להיות שנידרש להכרעה אינטואיטיבית שלנו. כן, גם זה קורה. אני לא חושב שיש תורת תרגום. אני לא חושב. ישנה רק עבודת תרגום. מי שחושב שניתן לתרגם בעיקר שירה או פילוסופיה במתודה רציונלית, מדעית, סיסטמטית, שיתכונן להפתעה. את המילה קוקור, למשל, קוקולו, שהיא מילה באמת שיש לה הרבה מאוד משמעויות, יעקב רז תרגם כקוקולו, השאיר את זה קוקולו, אבל זה פרוזה. בפרוזה אפשר לעשות דברים כאלה, בשירה זה הרבה יותר מסובך. יש באמת הרבה דברים שלא מתרגמים. אתה בחרת, יש לך שירים גם בדוגמאות שנתת, זכר ונקבה, ריבוי ויחיד. זה הכל החלטות שלך, זה לא בשירים. הנה, אני אתן לכם דוגמה נוספת, בסדר? ככה קצרה.
אחד מהביטויים שאהובים על המשורר קוביאשי איסה זה המונח מצ'י ימה, כי יש הר כזה, זה השם שלו, הר מצ'י. מצ'י, הר מצ'י. אבל מה זה מצ'ו ביפנית? לחכות, להמתין. ויש לו כמה שירים שנראה שהוא אומר לי שההר ממתין לחקר, לחילופי העונות. כלומר, הנוסח של השיר מסתיים בשורה, מצ'י ימה. אז נתרגם את זה לעברית כהר מצ'י, ואז, כי באמת יש הר כזה, או שמה אני אומר, רגע, הוא לא סתם בחר את זה בהתייחס לחילופי העונות, או אולי זה ההר הממתין, שהרי גם מצ'י ימה יש כאלה שכותבים אותו עם הסימנית למצו, ללחכות או להמתין. אז כאן הרבה פעמים, בגלל שמדובר באתר גיאוגרפי, שקוביאשי איסה כותב עליו פעמים רבות, זה חלק מהנוף שלו, אז פשוט תרגמתי כהר מצ'י, אבל הוספתי הערת שוליים, שאפשר לקרוא את זה גם כהר ממתין, כן, כדימוי, ההר הממתין לחילופי הערות. ואם הערת השוליים שלך, החוקר שבך יצא החוצה. בול. איני יכול בלי הערות שוליים. גם אני לא יכולה בלי. יפה, אז יש לנו עוד זמן לשאלה אחת אחרונה, אם מישהו רוצה לשאול. אם לא, אז אולי אני שוב אקח את הבמה לעצמי, שאלה אחרונה חביבה, אתה מתרגם, פרסמת גם שירה של משוררים כמו דוגן, המאה ה-13, וגם שירה של משוררים בני זמננו, אתה יכול ככה לומר לנו משהו על ההבדל הגדול, או הבדל, או שאולי אין הבדל, אתה חושב שהם השירים, נשארים על אותה מסורת, או... וואו. זה הבדל כמתרגם, כשבבואך לתרגם את ה... את השירה ההיא מלפני 700 שנה ואת השירה של היום? תראי, כשאת מתרגמת כתבים עתיקים, אז את הולכת ביודעין אל חוכמת הדורות הרבה פעמים, והתמונה מסתבכת ונהיית מעורפלת יותר ויותר ככל שהולכים אחורה, כי הייתה גם מסורת באמת לא רק של קובון, של יפנית, שהיא פשוט שפה בפני עצמה, אלא גם יש קמבון. כלומר, יש את המנעד העדין שבין סינית ויפנית. וכשהייתי ביפן, כדי לתרגם את הדברים האלה, לקחתי קורסים ספציפיים גם על קמבון. זה לא התחום שאני מצטיין בו, אבל אתה צריך את הקביים הטכניים האלה לפחות כדי לגשת אל החומר. כשאת פונה אל כתבים בזמננו, אל שירה בת זמננו, התחושה היא לפעמים קלה יותר, או... איזה פמיליאריות, איך אומרים, מעיקרות, גם אם היה חיית ביפן או דברים כאלה, יותר קל, יותר נגיש. אבל אני מוכרח לציין שישנם משוררים כמו קוביאשי איסה, כמו מסאו קשיקי, כמו מיצו סוזוקי, ורבים רבים אחרים שהשירה שלהם, למרות שהיא נכתבת ביפנית בהירה וכלילה לפעמים, התמונה של השיר היא בעיה לתרגום. לפעמים יש כפל תמונות באותו שיר. אז מבחינת התחביר והדקדוק, אין ספק שיפנית עתיקה היא אתגר בפני עצמו. באמת אתגר גדול בפני עצמו. אבל מבחינת המבע האומנותי, הייתי אומר שיש המשכיות, וגם לפעמים השירה המודרנית נוקבת. יש הייקויים שהם לא רק מתקתקים, יש גם הייקויים נוקבים ועצובים מאוד, שהם פחות משירה עתיקה. תמיד על המנעד העדין הזה. היות ואני חוקר זן, חוקר כתבי זן, אני הרבה עוסק ביפנית עתיקה, ואחד האמצעים שלי לעסוק ביפנית עתיקה, כפי שאמרתי, זה ליצור את התרגום שלי, אבל להיוועץ גם בכתבי פרשנות, למשל כתבי פרשנות למורי זן, שיש אלפים ביפן, כל אסכולה יש לה את הפרשנויות שלה, גם להיוועץ בגנדאי גויאקו, בהחלט. יש מתרגמים ליפנית מודרנית, שפשוט נותנים לי חמצן כדי לשוב על טקסט המקור. תמיד עבודת איזון מאוד מאוד עדינה. מבחינת מורכבות השירים או המטריה עצמה, יש המשכיות תרבותית מרשימה מאוד. יפה. יפה, אז אנחנו נודה לך. תודה רבה לכם. ותודה רבה לכל מי שהגיע היום, שימחתם אותנו מאוד שהצטרפתם אלינו.
ושתהיה לכולם שנה כל כך יותר טובה מהשנה הקודמת, ושנוכל להיפגש בפורום יפן באולם באוניברסיטה. אז ערב טוב לכולם, ותודה. תודה לכם ובריאות, להתראות. רק למה שאתה עומדת, טוב. טוב.